putain, quoi. הלו, אני דיברתי איתך כרגע. אז ככה, יש לי נזילת מים מהמכונה, מבחונת קריסטל. כן, איזה פתח עליון? עליון, כן. איפה אתה גר? כמה זה יכול לעלות לי התיקון הזה? איפה אתה גר? אני במושב קשת. הגומי עצמו של ה... מה זה? זה כנראה מה שבא על זה? 99 אחוז שזה גומי, אם זה פתח עליון. לא, לא, כנראה שזה... זה יורד מלמטה המים. כן, כן, 99 אחוז שזה גומי. טוב, אתה תראה... בכלל בסחיטה זה יורד. אתה תראה את זה, נכון? מה? אתה תדע מה זה, נכון? כן, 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 בהחלט. אז איך אנחנו סוגרים את זה, מתי? הנה, אני אתן לך את המזכירה שלנו, והתקשרת בפרטים, והיא תגיד לך מתי אנחנו מגיעים אליך. עוד שנייה. מוטי. כן. עוד משהו. מתי אתה תוכל לבוא? אני לא מסוגל. מי זה? יגאל! מוטי! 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 אני אצל רוימי! אני אצל רוימי! מה אתה אומר? מה, אתה לא רואה סימנים? מושב קשת? מה אתה... פיינצ'ינה! איך היה טיול בירושלים? טוב, אני אפסיק את ההקלטה כי אני הקלטתי אותך, חכה.